מאמץ גדול, אבל כיפי. התרגשות של כולנו, והמאמץ להשיג את כולם התחיל עם קובי ואלון החמודים. הגיע לה מחיאות כפיים, אני חושב, בזכותה. והשגנו את כולם בערך, חבל שחסרים לנו כמה חברים. שרון אמר לי לא פה. הוא יבוא. שרון. יוצא, נכנס, אנחנו רגילים אליו. אני אתן את זכות הדיבור לשמוליק, והוא ינחה לנו את הערב, פחות או יותר. אז אנחנו ישר קופצים לנאומים שלנו. להזמין במחיאות כפיים שלכם את הפרט הצבע. בבקשה. ערב טוב. אני קודם כל כל כך מתרגשת, באמת. אז אני אקרא מה שכתבתי. בקיץ 1976, אישה צעירה, קריסה בין שניה, ובידיה תעודת גמר כבוגרת סמינר להוראה, בעיניה רעב, חזון ושליחות, ורצונה למצוא קבוצת ילדים, כיתה, אותה תוכל לחנך. לכל מקום שהגיע נאמר לה, תלדי ואחר כך תבואי. בדרך לא דרך הגיע למוסד חינוכי, אותו ניהל מר אלחנתי, זכרו לברכה, בית ספר אלומים. מיד לאחר פגישתם הראשונה התקבלה לעבודה. היה זה לפני מעל 40 שנה. אישה צעירה זו היא אני. קיבלתי קבוצת תלמידים צעירים ושובבים אתכם. בשנים הראשונות למדנו בצריף ארוך שהיה נטוע בחצר הגדולה. לאורך החלונות מתחנו בדי יוטה כדי לפרסם את יצירותיכם. אחר כך עברנו למבנה הקיים. איזנו בחום הקיץ, קפאנו מקור בחורף. מזגנים לא היו, אך תמיד היה לנו חם בלב. אתם יקרים הראשונים שלי. ליוויתי אתכם עד שסיימתם את בית הספר היסודי. אתם הייתם הראשונים לאהבה והראשונים לספוג טעויות של מתחילים. אבל הראשוניות הזאת נצרבה בליבי, ומרחוק ליוויתי אתכם לאורך השנים. אהבתי כל אחד ואחת מכם. אהבתי את שמחת החיים שלכם, שובבות הנאורים, השקדנות, והכבוד ההדדי שרכשתם זה לזה. אני זוכרת את הטיולים המשותפים, את מנהלנו היקר סולי, שעד היום לא נמצא. שעד היום לא נמצא מורה דרך כמוהו, שידע לחבר את הילד לאהבת הארץ, למולדת, ברגישות רבה ובאהבה אמיתית לכל אחד ואחת. זכורים לי הטקסים הרבים, מסיבות סוף השנה, אך בעיקר אתם, ילדים יקרים, שהפכתם להורים וחלקכם כבר סבים וסבתות. אתם ראשונים שלי. הייתם הבסיס והיסוד לראיית העולם החינוכית שלי. בזכותכם הבנתי שכל ילד הוא עולם ומלואו. כל ילד יכול להצליח אם נאמין בו, נדבר אליו בגובה העיניים, ניתן לו את הכלים לממש את עצמו, להיות אמפתיים כלפיו ובעיקר לכבד את הילד כאדם. במהלך השנים זכיתי לחנך מאות ואלפי תלמידים. עבודת החינוך הייתה ונשארה בעיניי עבודת קודש. עבודה קשה ומתישה, אך מלאת אור ותקווה. וכשאני פוגשת אתכם היום, אני מלאת גאווה. בצניעות רבה אני אומרת, יש לי חלק. היזע והדמעות לא היו לשווא. אז... הגיבוש הכיתתי והערבות ההדדית שכל כך יפיינו אתכם ואיחדו אתכם, באים לידי ביטוי היום בבגרותכם.
גל השמחה והנוסטלגיה ששתף את כולנו, ההירתמות לקיום ערב מרגש זה, והמאמצים של כל הנוכחים כאן לעשות כל שבידם כדי שמפגש זה יצא לפועל, מעידים יותר מכל איזה מחזור נפלא הייתם. בשם ז'אן וכל יתר המורים, ובשמי ובשם סולי, תודה לכולכם. ליוזמים, להוגים, למיישמים, על ערב נפלא ומרגש זה, ותודה שהזמנתם אותי. אומרים, אין כמו אהבה ראשונה, ואני אומרת, אין כמו מחזור ראשון. אתם הראשונים שלי, ומכאן אני מאחלת לכל אחד ואחת מכם בריאות טובה, אמן. הצלחה, אמן. נחת מהמשפחות שהקמתם, אושר ואהבה. אמן, אוהבים אותך! זוכרים אותך, גדלנו עלייך, אוהבים אותך מאוד מאוד. אז נעביר את רשות הדיבור למנהל סולי. אני אתן לכם ברכה פחות נראית כמו זאת של בת שבע. אני לא נראית פחות, גם בטקס הסיום שלכם, לא שמעתם את מני הרבה ברכות, אבל אני רוצה לספר לכם משהו. לפני כמה שנים, אני חושב זה היה 7-6 שנים, הלכתי לעשות לי מסאז'ים 4 או 5 שנים, נקנו סיפורים, כמה אפשר לספר? אני מספר סיפורים, כמה אפשר? אמרתי לה, את יודעת מה, אבל היא לא יכולה לעבוד ולעשות מסאז' אם אני לא מספר. אמרתי לה, את יודעת מה, אני אספר לך את תולדות חיי. ובכן, אבל אני לא יודע אם כל הפרקים יעניינו, אבל יש 3 פרקים שמדברים על בית ספר הלאומים. בבית ספר הלאומים, תראו, אני עשיתי הרבה דברים בחיים, באמת הרבה דברים בחיים. כל מיני ניסיונות וזה, אבל בית ספר הלאומים זה היה בשבילי איזשהו תרגיל, שהוא היה התרגיל החשוב ביותר. אני הייתי יכול לקבל הרבה בתי ספר שנחשבו, אני מדבר על, לא לפי דעתי, טובים מאוד כי אני הגעתי מזה. אבל אני רציתי את בית ספר הלאומים ונלחמתי על בית ספר הלאומים. וידעתי למה נלחמתי על בית ספר הלאומים. ואם תרצו לדעת למה נלחמתי, תקראו, תשמעו את זה. הייתה שם המורחת אחד. ואני כבר אומר לכם, זה 3 פרקים שאתם תזכרו בתקופה של בית ספר הלאומים ותבינו, ותבינו, תבינו מה היה האדם המוזר הזה סולי עם בית הספר הלאומים. שאל אתם קודם. המנהל סולי הוא האיש והאגדה. מגיע לו הרבה מביאות כפיים. ואחר כך טובה אמרה לי, נפתחת כיתה של 14 ילדים ואני רוצה שתהיי המורה שלהם. אמרתי, וואו, וזה נבהלתי. בקיצור, נכנסתי לכיתה, ביום הראשון, מי של עלי הציל. אני אומרת, וואו, אולי נכנסתי. ואז אני אומרת, אם אני אקרא, אם אני אקרא למנהלת, יגידו איזה מורה, היא לא מסתדר. יצאתי החוצה, התחלתי להגיד לו, מי שתעשה לי טובה, תראה. בקיצור, מה זה היה לי קשה איתו, ועם שמוליק, ואם אתם זוכרים, בוסמת שהייתה, שתמיד היא לא נמצאת פה, אבל היא לא הייתה תמיד מרגישה טוב באמצע השיעור, ולמדנו כולנו שהייתה מקבלת את ההתקף, כולנו היינו ממשיכים את השיעור כרגיל, ואחת מהילדות, נראה לי גלית, הייתה יושבת על ידה, ברגע שהייתה, הייתה מאבדת הכרה, היא הייתה שומרת עליה, אחר כך, איך שהיא בסמת הייתה מתעוררת, זה היה תפקיד של גלית, לקחת אותה לשירותים, להירגע, חוזרת, והשיעור ממשיך כסדרו, שום דבר לא השתנה. הייתה כיתה מקסימה, עזרה הדדית,
במשך הזמן הפכנו למשפחה, נכון שהיה מאוד מאוד קשה בהתחלה, אני זוכרת שילדתי, וזה היה ממש מעט זמן, איזה שנה אחרי שהתחלנו, כל הכיתה, יחד עם הממלאת מקום שאתה שלחת במקומי, זולי, המשפחה של שרה, זכרונה לברכה, גיסתו, הם באו לבקר אותי בשמריהו לוין 16. ואני כל כך שמחה לראות שכולם מסודרים מאוד מאוד יפה, וזו גאווה שלי, ובזכותם המשכתי את הכיוון הזה, והיום אני בת 65, עובדת 20 שעות בבית ספר, אני מורה להוראה מתקנת למתמטיקה, ומה אני אגיד לכם, אני אוהבת לעשות שינוי אצל ילדים, אני אוהבת לעזור, אני נהנית מכל רגע, עד היום הזה. תמיד אהבתי אתכם, ועדיין אני אוהב אתכם, ותמשיכו להיות מתוקים וחזקים, וסבבה. תודה רבה לז'אן, מגיע לך. השמש שהירה את אל, קוראים בשער בית ספר עשה. ציצל בהמון לשיעור הראשון, נכנסה קרן אור לכיתה. אלומים, אלומים, כאן עברו השנים, כאן מולדת, כאן מולדת, הכרתי אותך. בית ספרי אלומים, בית ספרי אלורים, לעולם, לעולם לא אשכח. היה בשבילי בית ספרי רציני, בבית, בחורף, בחוף. המורה לילדים כמו אמא שלי, תמיד מוכנה לעזור. אלומים, אלומים, כתבו השנים, כאן מולדת, כאן מולדת, תיקחתי אותה. בספרי אלומים, בספרי נאורים, לעולם, לעולם, לא אשכח. אחרי שראיתי לאן כולכם הגעתם, אני ממש חשה גאווה גדולה. ליזו, שילה פה, ליזו, שילה פה, ליזו, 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 ליזו, שילה פה, ליזו